بين الفراغات لا أعرف التكهن بالغيب ولا قراءة الفنجان، ولكني أجيد قراءة ما بين السطور وما خلف السطور، وأجيد بالذات قراءة السطور المحذوفة المشطوبة وتلك الفراغات بين الكلمة والكلمة، حين غصت الروح بحسرة وتدحرج الدمع، حين انحبس النفس وغاب الذكرى. כמה משוררות ערביות אתן מכירות? האם בישראל חיים וכותבים סופרים פלסטינים? האם הם היו רוצים שהסיפורים שלהם יתורגמו לעברית? מה הסיכוי שתשאילי בספרייה סיפור שכתב סופר מארצות ערב? כדי לקבל תשובות לחלק מהשאלות, אנחנו נוסעות לאבו סנאן אל דוקטור ראויה בורברה. זה הקובץ הכי גדול מאז קום המדינה. לסיפורים פלסטינים המתורגמים לעברית. איזה יופי, ואת הגעתי את זה, נכון? לא, אני ערכתי. ארבע שנים אני אספתי סיפורים עד שהסכימו לתת לי. הם אמרו, לא, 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 זה נורמליזציה, מה את רוצה ראויה? את רוצה שאנחנו ניתן לך סיפורים שיתורגמו לעברית? מה השתגעת? אמרתי להם, בסדר, אם אתם לא רוצים, הם תמיד יקראו אותנו רק מהחדשות. והם רק ידעו עלינו רק ממה שמפרסמים בחדשות בשפה העברית, כי הם לא מבינים ערבים, לא מבינים כלום, ישמעו בחדשות והם יכירו את הפלסטינים משם. בואו ניתן להם לראות את הפלסטינים מזווית אחרת, מזווית אנושית, מהחיי יום יום שלו, מזווית חברתית. ראויה הצליחה לשכנע 57 סופרות וסופרים מישראל, מהרשות הפלסטינית, מעזה ומארצות ערב, לשלוח את סיפוריהם כדי שיתורגמו לעברית. אני הופתעתי. הם לא שלחו לי סיפורים על הסכסוך הפוליטי, שלחו לי סיפורים מסוג אחר לגמרי. אם את קראת את הסיפור הראשון של סמה חסן, סמה חסן שם בדוי לסופרת מגזה. אז סמה יש לה את הסיפור הראשון, לא, לא. והיא מספרת על הקונפליקט החברתי, על הפטריארכיאליות בחברה הערבית. היא אומרת, אני לא יכולה להגיד לא, למרות שרק שתי אותיות, לא לבעלי ולא לחמי ולא לאבא שלי ולא לאף אחד. وصدمت ورجعت الى الوراء وددت ان اقول اي شيء لكنني لم استطع وددت ان اقول وانا علموني ان اكرهك واحتقرك ومع ذلك لم اقل هذا. למה קראתם לספר בלשון קרוטה? אמרנו שהפלסטיני, שלשונו קרוטה, שהוא לא יכול להביע את רגשותיו, את דעותיו, את מחשבותיו, אנחנו ניתן לו עכשיו להביע את הכל. שיספר לנו, ויספר לא רק לנו, יספר גם ליהודים. את כל מה שבא. בלשון קרוטה שיצא לאור בסוף 2019, הוליד קבוצת קוראים חדשה. זה היה עם פרוץ הסגר הראשון של מגיפת הקורונה. האם שנער מקליל מספר על ההוזמה שהתחילה בטלפון עם ראויה מהכפר השכן? אמרתי לה, תשמעי, זו קבוצה, מה שאני חושב, קבוצה מיוחדת. אז היא שואלת ואני עונה, והיא אומרת לי, יצא עכשיו ספר בלשון קרוטה. איזה יופי, בוא נעשה על זה. ואני איתה לגמרי, ואני אומר לה, אוקיי. בלשון קרוטה, למה? כי הסיפורים לא הגיעו לאוזניים הישראליות? אוקיי, אז הקבוצה היא אוזן קרויה. אנחנו נקשיב, נשמע את הסיפורים. היי. שלום. יש פה 70 סיפורים, חלקם מאוד מאוד כואבים, חלקם מלאי הומור. וזה פשוט עוד היכרות, עוד היכרות עם מבחר מאוד גדול של... ואני יכולה להגיד שגם זה שהמקום פה של אנשים הוא כל כך גדול, גם בתרגום, גם העורכת, גם הדמויות. לתרגם ספרות, זאת אומרת לתרגם תרבות.
לתרגם רגש, לתרגם הכל. תרגום הוא יצירה חיה. יצירה חיה שנושמת ובועטת כל הזמן. במסגרת העבודה בבנליר אנחנו עושים, הקימו פרויקט שנקרא פרויקט מכתוב. מכתוב שזה פרויקט שהמטרה שלו היא בעצם לאסוף ספרות ערבית יפה לדוברי עברית באמצעות תרגום. בתהליך התרגום שנעשה במסגרת מכתוב הוא תהליך תרגום שמבחינתי יכול להוות מודל לתרגומים בכל העולם. תהליך שבעצם המתרגם הוא לא לבד. אתה תרגמת את הסיפור מכשיר השמיעה של ליעד ברגותי. כשהתחלתי לתרגם אותו, הרגשתי שכאילו אני כותב את הסיפור שמתרחש בבית של השכנים, בבית של ההורים, בבית שלי, בבית של כל אחד. הרגשתי שאני כאילו כותב את זה עכשיו בעברית. מה שמאוד מאפיין את הסיפורים, אם אפשר למצוא להם איזושהי הכללה, זה שכל החושים עובדים כשקוראים אותם. גם הריח, גם הטעמים, וכמובן הרגשות. אני מאוד אוהבת את הספר הזה. הקבוצה חיה ותוססת ולומדת. הרי הספר, המטרה שלו הייתה להנגיש את הסיפורת הערבית הפלסטינאית ליהודים. אז האנשים שפיהם וליבם שווים פותחים בדברים גם בפני קהל ישראלי, למרות שיש כל מיני סייגים על הדבר הזה בצד הפלסטיני. ואני חושב שהם פשוט גיבורים. האם תרגום לעברית והיכרות של הקוראים הישראלים את הספרות הפלסטינית תשנה משהו בעתיד? מה שמבטיח אפשרות של עתיד זה ההבנה של הצד בעל הפריבילגיה, שאם אני רוצה לחיות באזור הזה עם הצד השני, אני צריך לוותר על הפריבילגיה, לפנות מקום ולאפשר במה לצד האחר. אם זה לא יתאפשר, אנחנו נשאר תקועים במקום הזה של סטריאוטיפים, שנאה, סכסוך, ויש כאילו הבנה שצריכה להתרחש, וההבנה הזו קורית בתהליכים כאלה קטנים. ואני מקווה שכל האנשים במדינה באמת יקראו את הסיפורים הנמצאים פה, ואולי, אולי זה יחולל משהו אחר. על רגליי והצמידו את פניי לגדר התיל. הכלבים רצו אל יורג. אחד נשך אותו בעקבו, השני בזרועו, השלישי בירחו. מבעד לדלי המתכת נשמעה זעקה עמומה של כאב ושל פחד. חומי החולצות צהלו. כל שאר העצורים הביטו באימה. אז נכנס הקצין. עכשיו כולכם יודעים מה אנחנו חושבים על הומוסקסואלים סוטים. נזכור בערב הזיכרון הזה את עונדי הטלאי הוורוד, אשר לפי סעיף 175, האומר שכל מי שנחשב להומוסקסואל היה צריך ללבוש את התג המשולש הוורוד. ברלין, שנות ה-20, סמל בוהק של חופש, ליברליות, קבלה ואהבת האחר. מקור תקווה לקהילה הגאה כולה. מועדונים להומואים ולסביות פורצים מהמרתפים האפלים אל עבר הרחובות הגלויים. גם מחקר על טרנס-סקסואליות צובר תאוצה. ועדת הרייכסטאג מצביעה על ביטול הענישה על הומוסקסואליות. 10 שנים אחרי, המשטר הנאצי מחליט לרדוף ולקרוע מהאומה יהודים, צוענים והומוסקסואלים. משום שהם חשבו שמדובר כאן בסוג של סטייה או מחלה, הם שלחו אנשים שהוגדרו כהומוסקסואלים, שהוכתמו בפשע של ההומוסקסואליות למחנות ריכוז. כל אסיר היה לו משולש על החזה שסימן מאיפה הוא בא, המשולש הוורוד,
סימן את האסיר ההומוסקסואלי. לגבי לסביות, העניין היה קצת יותר מסובך, זה לא היה על פי החוק הזה, הם הוגדרו כאסוציאליות, קיבלו משולש שחור ונמצאו במחנות ריכוז שונים. לא הרבה זמן אחר כך פגשתי את רות. מהרגע שפגשתי אותה ידעתי שאני לא ארצה יותר להיות עם אף אחת אחרת. עברנו לגור ביחד בברלין. היא גידלה ורדים על עדן החלון, והריח שלהם מילא את כל הדירה. אלה היו השנים הכי טובות בחיים שלי. הם לקחו את רות כשהיא עשתה קניות בשוק. לי היו 3 שנים שבהם אני גידלתי ורדים ולא התנצלתי בפני אף אחד. אני רוצה לפקוח את עיניי, לצמוח לאיתי. הרבתי לחלום, החלומות עבור. כדי שמשהו יישאר בתודעה, הוא צריך להיות חלק מהזיכרון הקולקטיבי. הוא צריך להיות אחת המשימות של הסוכנים של הזיכרון הקולקטיבי. אין לנו חשש שמה ישכחו את שואת היהודים, כי מדינת ישראל וארגונים יהודיים עומדים על המשמר בשביל לעגן את הזיכרון הזה בתודעה. היום אפשר להגיד שגם הנציגויות של הלהט"ב דואגות לכך שהדבר הזה לא יימחק מהזיכרון. אבל אין שום ערובה לכך שהמאמץ הזה יימשך. באדמה היו בורים גדולים, ומעליהם היו מוטות עץ עם קרס ממתכת בקצה. כולם, כל מי שנשפט, הומו למעלה ונקשרו כשידיהם הפוכות וכל גופם תלוי על פרקי הידיים. אנחנו והיהודים. לערב את הפגיעה בהומוסקסואלים או בלהט"בים והפגיעה ביהודים במסגרת של השואה, זה נחשב כמעט כמו חילול הקודש, לפחות בעבר. והיה צריך לעבור הרבה זמן עד שתקנו את הדברים האלה, וגם היום לא שמים את זה על הדגל. أنا وصديقتي بمقابلة نساء ورجال عربا ويهودا يبلغون من العمر 80 عاما فأكثر لنسمع منهم عن أحداث سنة 1948 وعن تجارب الاحتلال الإسرائيلي لفلسطين سنة النكبة. ماذا حدث لأراضيهم من يسكنها اليوم وماذا يشعرون؟ والفلسطينيين الذين يعيشون هناك كيف يشعرون اليوم كمواطنين في دولة إسرائيل؟ صباح احلى بلد عندي اياها انت لوين انت صباح جنب طبريه وجنب طريق بسام كفا كعب سام طريق طبريه ما شاء الله احنا بيتنا والبحر مشتاقين لا مشتاقين بس شو بدي اعمل ما رحت مش ولا مره ما خلونيش افوت صرنا من برا اخلصي عرفت ما تخلى لي تنقل كي زي لو باين 2-3 باين يوتر بيوتر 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 كان كان ارجشوا شيء باين لكحت التوقف زي مفخيد زي مفخيد احنا هربنا بدنا نرجع المشهد من طريق كسال وكان الطخ كتير على الناصري وحكوا انه اذا بسلموا الناصري يعني طلع رئيس البلدية والخوري وشفناهن تاكسي طلعوا من الخنوق من طريق النمساوي من شارع النمساوي وصلوا سلموا الناصري فهم في القهوه ان بده يكون في احتلال في فتره قريبه جدا فروح على بيته وبسرعه بشكل سرعه تتخيليش خلال يومين ثلاث باع دكانته كان عنده دكانه كان عنده مشكله فباع دكانته روح على الضفه لو ابو سلاخ نفصا بالبيت الكدور يجي معين سيارو وطلع له بالبيت ולקחו אותו לבית חולים. זה היה. למוחת נסענו לבקר את אבא, אחרי שעה שהיינו שם, אז הוא
نفتر شام كي. أنا بدي أطلع على استحكام أصطر الرصاص صار كنت يضيق على رأسي. أنا رسيت خصفت ستاريخ لكير بالنكبة עוד לפני הכל, הקיר זה היה פה כאב וקושי ששני הצדדים סבלו. זה הדבר הראשון, כי אחרת את לא יכולה להמשיך לדבר בכלל. זכות השיבה יכול להיות, אבל הוא צריך להיות גם הגיוני. אני לא יכולה להגיד פתאום כל הערבים חוזרים, מפני שאין מקום וזה עוד פעם המתח יהיה. זאת אומרת, אם אני מזמינה מלחמה, עוד פעם לא השגתי כלום. النهار اللي احتلوا عكا كنت ماخذ نقل الدخان مفروم للرامي حد سحمات التقيت انا واحد لك يا عمي شو السيري قال سقطت عكا قلت سقطت عكا وانت ماشي من غير رشمي اوتو ابو تيندي هو يا يلا ينفخ اليهود شايف شو ايام خفرون אבל הוא עבד גם מירושלים הוא ניהל את הכנופיה הערבית. יעני, אלה יש ידורבו עלינו, נדלנו מתחבים, נתחף. פתרת לחרב. הגיע נה להון, פתרת לחרב. פתרת לחרב. אני בנה תחבאי, כל נסקנים הוני. אחדנו בית בעדינו, ועדנו, פשנו הוני, כולי. בס ג'וזין אסרו, נמאזל הון, אסרו יהוד. כאן פי סבב? לא, בלי, שכאנו ילמו, יהוד ילמו, כשבב יוחדוהן. עשיתו תמר ערבית, שכאן ילמו. תמר ערבית, الزهر. إما أنا عربي فلسطيني داخل هذا الكيان إلي جذور إلي ثقافي صاحب حضارة مش مجرد شعب على هامش لأنه كانت تصل الأخبار إنه الجيوش اليهودية الإسرائيلية عم بيحتلوا القرى العربية واحدة واحدة ابتداء من الجنوب وحتى الشمال وإحنا هون طبعا كنا في وسط الجليل الغربي كنا دائماً خايفين من الحرب والاحتلال الأفريقي. قبل العمارة صاروا يطخوا كتير كتير عليها وإحنا طلعنا خفنا وطلعنا وصلنا الخنوق كان ملان ناس بدهن يهربوا كمان عن طريق لبنان أكيد وهناك في من جيش الإنقاذ أشخاص من العراق من سوريا من الأردن نعرف إيش ساعد بس كانوا بدهنش خلونا نهرب היה הרבה אי שקט, היו מאורעות של כל מיני כנופיות שתקפו אותנו והיו גם תנועות, איך נאמר, במחתרת, כמו הגנה, כמו עצל, כמו לחי שהם פשוט היו אנשי המשמר כביכול, זה השאלה. ثمان وأربعين العالم كله مخلصين للزاد كله هربوا طلعوا على لبنان وعلى الدرمان وعلى كل الدول العالم اللي صار لما فاتوا البريطانية لهون صار أطلب العالم عن جنب الطرف كل بلد يأطلب 50 واحد والعالم تشوف إن العالم ميت على الأرض كله طعوب رحت على لبنان كان عمري 7 سنين قعدت أنا سنتين ونص بلبنان رجعت أمي وأبوي أخوي أخذوني احنا من اهل عكا رحلوا من الخوف من الخوف السهليتي كليتها احنا هون كمان واربعين فوق جعل بس يشوفوا عرب يدخلوا الدخول كان في خطوره نفسها اشتروا خطوره نفسها اشتروا هيك مرحله السابقه الانقاذ عملت الجامعه العربيه 10,000 جندي بقياده فوزي القاوخجي حتى يدافع عن فلسطين ما دافع عن فلسطين وانما باعي القرى وقبض ثمنها לפי דברי המרואיינים ששני הנרטיבים עברו תסכול, פחד וחרדה של מלחמה נוראית. שנת 48 היא במובן ההגיוני כל מדינה על חשבון ארץ אחרת, שנקראת ישראל ונקבה לפלסטינים. משם נוצר הקונפלקט הישראלי-פלסטיני, ומאז המוראות באמת הגברו בקרב הערבים. חלקם קיבלו את המציאות וחלקם לא. ועד היום קיים הקונפלקט על רקע גזע, דת ושטחים. صار في ثقة متبادلة أكثر هذه الثقة الحرب عدمتها في إحنا نحكي ونطالب بالمساواة من قيام الدولة فاليوم فش مساواة دائما السياسة العنصرية تكبر العنصرية بتزيد فأنا دوري اليوم أن أقول له للعنصري أنه لا أنا بحكي بالسلام إن جاية من يوم إيسا كورين كوري خيرت אם לא ישע, אם לא אחד יהיה נגד השני,
بدكم سلام معنا اعملوا دورتين دوله يهوديه ودوله فلسطينيه. הייתכן שכולם מאמינים בשלום ומתנהגים כאילו הם במלחמה? מה דעתך? ומה דעתך? עושים שלום במרובה וברחמה ברבים יעשה שלום על כל עמו ישראל ומואמין. אני ומיכל נפגשנו בקורס תקשורת שלום. שלום! יואו, איזה כיף להיות פה. תודה שבאת, לבני ברק. האמת היא שאפילו היה קצת מפחיד לבוא, כי הרחוב מלא באנשים בבני ברק, לבושים בגלימות שחורות וכובעים שחורים, ונשים עם גרביונים. וכילדה, זה היו אנשים שתמיד חשבתי עליהם שהם גלותיים, שהם קצת פרימיטיביים. ופתאום כשאתה נכנס לתוך הרחוב, המחשבות האלה חוזרות ומציפות אותי. מאוד מזכיר לי את הדברים שאני חוויתי כילדה, כילדה חרדית, כנערה חרדית, להגיע לעיר חילונית, זה היה מפחיד. זה היה לא נעים, זה היה תחושה כזאת של זרות. ממש כאילו לצאת מתוך מקום המוכר והבטוח להגיע למקום, זה היה מפחיד, פשוט פחד. את זוכרת שהחלטנו לעשות את הסרט, אז החלטנו להיפגש וישבנו, ואני נזכרת איך דיברנו למשל על מה היה הטבע בשבילי, ואני הרגשתי שהטבע שגדלתי בו הוא קצת כמו דת, כי בעצם בשבילי היום לראות שקיעה, זה הדבר הכי מרגיע שיש. וזה מאוד מחבר אותי לנושא שדיברנו עליו, שזה התפילה אצלי. אם יש לי איזה יום קשה, בלגן, כאוס, חוסר אונים, עוצר את הכל, ותפילה, בלי ספר אפילו, פשוט להתפלל. וזה מרגיע את הכל. וזה אותו, ממש אותה תחושה כזאת שאת מתארת, של הרוגע, הדת שלך והדת שלי. מדהים. לי בילדות הייתה את החוויה הזאת, ובעצם זה עד היום, הנושא הזה של הכללים הנוקשים, שאסור לזוז, לא ימין, לא שמאל, ואם את סוטה בדבר הכי קטן מהכללים, אז יש לזה השלכות, עד היום. אני עושה משהו שהוא לא לפי הכללים. משפיע על הילדים שלי, על ההורים שלי, על האחים שלי, על האחיינים שלי. יודעת, זה מוציא שם רע למשפחה. אין לי כאינדיבידואל לחופש לבחור בעצם. ואותו דבר היה בקיבוץ. אנחנו גדלנו בקבוצות של ילדים, וכשאני מסתכלת אחורה ונזכרת, איך היינו מקבלים ילד שונה לקבוצה, זה היה די נורא, לא היינו נחמדים. הכל היה צריך להיות לפי מה שאתה מכיר. זאת אומרת, הבועה הזאת יצרה איזה מין סביבה, שכל עוד זה מה שאני מכיר ויכול להתחבר אליו מצוין, אבל אם לא, לא ידענו מה לעשות עם זה, ולפעמים היינו לא נחמדים. כן, בסופו של דבר כבני אדם אנחנו מאוד מאוד דומים, גם אם גדלנו במקומות לגמרי שונים, אנחנו בני אדם, אנחנו חווים את אותם חוויות בכל אחד בשביל שלו. והלבוש והמראה החיצוני הוא בעצם רק משהו חיצוני. חיצוני. כן. ויש כל כך הרבה בפנים. יצאנו לבדוק האם קיימים איים של שפיות ובהם מפגשים וחברויות של אנשים מרקע שונה. החלטנו לשחק משחק מילים על חברות ועל שלום. בעיניי, גם השיחה הזו זה חלק מהייעוד שלי. מאוד מאוד באתי לפה עם חששות, כי אני אמורה לייצג חברה, ונורא הפחיד אותי. קצת ניסיתי להרגיש מה המטרה, אמרתי, אני הולכת על זה. בשבילי, יש משהו ביחד שעושה לי את זה. ביחד מביא לי דמעות. וזה הביחד המשפחתי, וזה הביחד החברתי. וזה הביחד, אפילו אני אלך לפוליטי שנשמע בלתי אפשרי. אנחנו כל כך דומים במה שאנחנו רוצים לעצמנו, למשפחתנו, לחברה שלנו. אז ביחד. אני אתחיל עם מה זה בשבילך שלום? אני מעודדת את המילה הזאת.
שלום בשבילי זה דווקא משהו שמתחיל אצלי, פנימה. כלומר, ברגע שאני לא שלמה עם עצמי, למה שקורה לי, אני לא יכולה לבחור שלום עם שום דבר, או שום אדם אחר. אני הרבה מתגלגלת עם המילה הזו, מה בעצם מקשה עלינו לפעמים להכיל את עצמי או את השני, זה שלא הכל הולך כמו שאני רוצה. אז קודם כל לקבל את זה שלא הכל הולך כמו שאני רוצה. אגדיר את זה כמין צינור כזה, שהוא יותר פנוי, הוא לא מלא בכל הג'אנק שאני הכנסתי, והוא יותר נקי. אני יכולה לראות גם את השני יותר בצורה אמיתית, יותר בצורה נקייה, ולהכיר אותו. אנשים נורא אוהבים מגירות. את חרדית, בוא נשים אותך במגירה של החרדית, בטוח ימנית, בטח יש לך מלא ילדים, בטח ענייה, בטח בעלי חברך, דבורה לקיבוצניקית, בטח שונאת חרדים. בטח מתנסית, בטח אוכלת כל השריבים. אני חושבת שהמראה החיצוני, מבחינתנו קובע את הזהות של כל אחד. יש לו קליפה סרוגה, הוא מתנחל, יש לו מלא ילדים, נוסע על איזה מכונית מקרטעת. אני אומרת שזהות של אדם זה מה שהוא מחליט. כשאני פגשתי אותך ופגשתי את זורה, אז בכרטיס הביקור השני אני החלטתי מה אני חושבת ומרגישה כלפי כל אחת מכם. בפגישה השנייה אני שיניתי דעתי. הרבה פעמים אנחנו מתחילים מסע עם מטרה מסוימת, ולכן צריך את הפתיחות לדעת שלא יודעים לאן נגיע. כמו שאני התכוונתי להעיר מישהי בעניינים שקשורים ליהדות, לתורה, שמבחינתי זה ייעוד נפלא. אז הקשר הזה שהתחיל בינינו, זה התחיל באמת עם מטרה מסוימת. איך מחברים בין אנשים חרדים, אנשים חילונים, זה מתנה, אני קיבלתי מתנה בעניין הזה. סיימנו פגישה עם טעם של עוד. המילים השאירו אותנו מחוברות וקשורות. אנחנו שומרות על קשר גם בימים של סגר. כל כך פשוט, כל כך מורכב. אתמול עדיין לא הכרנו, להיפגש קצת פחדנו. והיום אנחנו החברות הכי טובות, לדבר על הכל יכולות. כיצד ניתן לעצור את הרגע, את הידוע והמוכר? רק כדי לפתוח סדק בשביל לשמוע את הזר. להניח קצת בצד את העגלה המלאה שלי. היא שמרה עליי עד עכשיו, אבל כבר לא משרתת אותי. להסתקרן, לגלות כמה אהבה יש אצל כל איש ואישה. כזו שמחכה שנפתח לה את הלב והנשמה. בואו נמצא את הכוח לבטוח ולפרגן. ולברך על הגפן, אמן ואמן. Thank you.